שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי. היום יום שני, ה-26 ליוני 2017, ואנחנו בחלק השני של הסקירה השבועית, פעילות יום ב' בשירות המילואים. אתמול יצא החלק הראשון, סקירה על מדדים מבחרים מישראל ומארצות הברית, והיום זה החלק השני, סקירה על מניות מישראל ומארצות הברית. בואו נפתח עם מניות מישראל בעזרת מערכת הגרפים והמסחר של TradeOne. אני רוצה לעבור תחילה על מניות שהסתכלנו עליהן בשבוע שעבר. אחת מהן הייתה טבע, שעשתה מהלך יפה מאוד השבוע. אנחנו יכולים לראות על הגרף כאן את העלייה מאזור 9,800 ועד האזור הנוכחי, אזור 11,570. וכמו שאמרתי לגבי טבע, המניה אומנם מניה מאוד מאוד חלשה ונמצאת במגמת ירידה, אבל הפוטנציאל שטמון בתיקון העולה הוא לא מעט. אנחנו גם צריכים להבין שמה שאנחנו רואים כאן זאת לא מגמת עלייה, זה בפירוש תיקון עולה לכל הירידות שהמניה חוותה בשנה האחרונה, ועצם הגעתה למצב של קיצון מביא בסופו של דבר להיפוך ולעלייה שאנחנו רואים כאן. זאת עדיין לא מגמת עלייה, ייקח עוד הרבה זמן עד שאנחנו נראה כאן אם בכלל מגמת עלייה, כך שלסוחרי מגמה זאת בטח לא המניה שצריך להשקיע בה, אבל עבור סוחרים לטווח קצר יש לנו פה לא מעט פוטנציאל. מניה נוספת שראינו אותה בשבוע שעבר, מניית אלקטרה, אני אעלה אותה כעת על הגרף. אנחנו נראה שאלקטרה כשלה בלהמשיך את מגמת העלייה שלה. אם אני אתקרב יותר, אני אסמן כאן את הקו האופקי שהיה קו התמיכה החשוב של אלקטרה, בגינו אמרתי שהיא מגיעה לקו תמיכה ואמורה למעשה מכאן לחזור בחזרה אם בכלל. ראינו איזושהי עלייה, אבל בסופו של דבר, כמו שאנחנו רואים, המניה כשלה ושברה את קו התמיכה, ולמעשה הייתה אמורה לזרוק כל אחד מהמניה. אם אנחנו נסתכל לא רק על אלקטרה, אם אנחנו נסתכל על אלקטרה צריכה, ואני אעלה אותה לכאן, אנחנו נראה שבאלקטרה צריכה המצב הוא קצת שונה. אני אוסיף קו אופקי על האזור החשוב, על אזור התמיכה. כמו שראינו באלקטרה שבוע שעבר, באלקטרה צריכה הנקודה החשובה שלה היא עכשיו באזור של 6,500, אחד שנמצאת למעשה עכשיו, כך שגם כאן הרמה הזאת אמורה לשמש כרמת תמיכה, אם בכלל. כך שאם אלקטרה צריכה שוברת את הרמה הזאת, הרי שיש לנו פה כשל. אז צריך באמת לשים לב, אומנם בנקודה הזאת מחיר הטעות הוא הנמוך ביותר, אבל בהתאם גם צריך לשים את רמת הסטופלוס כדי שמחיר הטעות באמת יהיה נמוך. מניה נוספת שהסתכלנו עליה, מניית מיטב. בואו נפתח אותה. במניית מיטב אין כרגע איזושהי התקדמות, היא עדיין נמצאת על קף תמיכה, כמו שאנחנו רואים, האזור הזה שכאן. יש לנו כאן את פער המחירים הפתוח, שעדיין לא נסגר, כמו שאנחנו רואים. באזור של 1526, אנחנו רואים שהיא מנסה כאן לייצר תמיכה, אבל אני מניח שבסופו של דבר, הגאפ הזה, הפער הזה, ייסגר, וכל המבנה הזה ימשיך להיראות כמגמת עלייה, כהתפתחות של מגמת עלייה, כל עוד מיטב לא יצרה שפל שהוא נמוך מהשפל הקודם, וכרגע זה לא כך. אנחנו רואים שסך הכל השפלים כאן עולים, ואותו דבר גם עשים. בהחלט מניה למעקב. המניה הבאה שאני רוצה לפתוח, שתי מניות בנקים, ששייכות כמובן למדד הבנקים, מניית לאומי ומניית פועלים. אני רוצה לפתוח תחילה את מניית פועלים, בואו נסתכל עליה. מניית פועלים מייצגת נאמנה, אפשר לומר, את מדד הבנקים. המניה ניסתה לפרוץ את השיא הקודם שלה, את שיא כל הזמנים, ובסופו של דבר, כמו שאנחנו רואים, הפריצה הזאת התבררה כפריצת שווא, ואנחנו רואים את המניה מתקנת כעת כלפי מטה. אני רוצה להעלות על הגרף את מד זרמת הכסף, שמשמש עבורי או מציג עבורי את ההתנהלות בין הקונים לבין המוכרים. בואו נראה מה קורה, האם כסף נכנס, כסף יוצא. אנחנו מיד רואים שבחלק האחרון ישנה תאימות מלאה בין מד זרמת הכסף לגרף המחירים, אבל בקונטקסט הרחב יותר של 3-4 חודשים אחרונית, אנחנו רואים שחסר לנו כסף, כי כאן באזור הזה יצא מפועלים הרבה מאוד כספים. אנחנו רואים את זה כאן
מחזורים מאוד גדולים בעת הירידה, ובסופו של דבר, למרות העליות היפות בפועלים, היא לא מצליחה להחזיר את כל הכסף כפי שאנחנו רואים כאן. אם אני מתייחס לחלק האחרון, אפשר לראות שפועלים מגיעה כעת לאיזשהו קו מגמה עולה שמלווה אותה מאז תחילת אפריל. בואו נעלה כאן קו מגמה עולה באזור הזה שכאן, והקו הזה אמור לסמן לנו עד לכאן יגיעו התיקונים בפועלים, וכפי שזה נראה עד האזור הזה שכאן שמצטלב ביחד עם קו אופקי שאותו אני אעלה כבר באזור הזה שכאן, אזור 2320, כרגע זה האזור החשוב של מניית פועלים. בכל מקרה, מה שרציתי להראות זה את הדיסוננס בין גרף המחירים לבין מזרימת הכסף בקונטקסט הרחב, ולמה מדד הבנקים נראה כפי שהוא נראה מבחינת מזרימת הכסף. אם נסתכל על מניית לאומי, נעלה אותה לגרף, וגם פה נוסיף את האינדיקטור on balance volume, וכאן אנחנו רואים שהמצב הוא הרבה הרבה יותר גרוע מאשר בפועלים, ואפשר לראות כאן את הסטייה החמורה בין מזרימת הכסף לגרף המחירים. מבחינת לאומי היא מדשדשת בשלושת החודשים האחרונים, אפשר לסמן כאן את הקו החשוב שלה באזור הזה, זה קו שמשמש פעם כתמיכה פעם כהתנגדות, אפשר לראות כאן את מצבי ההתנגדות, אפשר לראות כאן את מצבי התמיכה. האזור הזה של 1,700-1,690 הוא האזור החשוב כרגע בלאומי, אבל בכל מקרה מזרימת הכסף לא נראה טוב. השילוב של לאומי ביחד עם פועלים נותן לנו בדיוק את מה שאנחנו רואים במדד הבנקים. בואו נעיף מבט על טאוור. טאוור, מניית השנה מבחינתי, מניה שבחרתי אותה בסוף דצמבר 2016, כמניה שתיתן מבחינתי תשואה עודפת על השוק הישראלי, ומבחינתי היא עדיין זוכה בתואר הזה בכבוד. עדיין נשאר לנו כמובן עוד 6 חודשים עד סוף השנה, אבל סך הכל היא נראית מבחינה קלאסית, היא נראית מצוין, אין מבחינת התנהגות מחזורי המסחר, אין מבחינת התנהגות המניה בזמן תיקונים וכדומה. למרות שהמניה הזאת היא מניה דואלית ויכול להיות שהיא אולי נקבעת בארצות הברית, אני לא בטוח, אפשר לראות שיש לנו כאן סגירת מעגל מבחינת פער המחירים שנפתח כאן, והפער הזה והרמה התחתונה של הפער משמשת כעת כתמיכה פה במסחר בישראל. אם אני אוסיף כאן את קו האופקי, נוכל לראות עד כמה הרמה הזאת היא רמה חשובה בטאוור, 8,350, 83 שקלים ו-50 אגורות למניה. אם אני אוסיף לכאן את מד זרימת הכסף, נוכל לראות את זרימת הכספים פנימה אל המניה, או יותר נכון את אי היציאת הכספים מהמניה. אפשר לראות בהחלט בצורה מאוד מאוד בולטת את ההבדל בין מד זרימת הכסף לבין גרף המחירים מבחינה חיובית. אנחנו רואים כאן, ויש כאן כמובן תאימות פלוס, ולכן היא ממשיכה להיראות מצוין גם מבחינת ההתנהגות של מחזורי המסחר. בואו נעבור כעת למניות מחול ונפתח את תוכנת מטאסטוק. גם כאן נפתח עם סקירה לגבי מניות שהראיתי אותן בעבר. המניה הראשונה, מניית איסטמנט, סימול EMN. המניה הזאת עברה כאן תהליך יפה מאוד, תהליך של צבירת אנרגיה, ובסופו של דבר אנחנו רואים אותה פורצת את הרמה העליונה של טווח הדשדוש, עושה זאת כמובן מכניסת כספים, ישנה תאימות מלאה בין גרף המחירים למזרימת הכסף. אפשר לראות בצורה בולטת כיצד התיקון האחרון כאן מייצר לנו מחזורי מסחר הולכים ויורדים, וביום הראשון שבו היא נתמכה על הרמה העליונה של הדשדוש שהופך אותה למעשה לרמת התמיכה הנוכחית, אנחנו רואים מיד כניסה של כספים באזור הזה. זאת אומרת, המשקיעים בהחלט מאמינים בהמשך הדרך צפונה של המניה הזאת, והאזור שבו היא נמצאת כרגע הוא בהחלט אזור שבו מחיר הטעות הוא למעשה הנמוך ביותר, כי המניה לא אמורה להיכנס בחזרה לטווח הדשדוש. ראינו את העושה הזאת בשבוע שעבר, אבל מיד בסיום המסחר היא סוגרת מעל הרמה הזאת, כך שרמת $82, רמה מאוד מאוד חשובה להמשך הדרך
במניה הזאת. בואו נפתח כעת מניה חדשה, סימול המניה TDC. אנחנו רואים כאן את שלושת הממדים במניה, גרף יומי, גרף שבועי וגרף חודשי, כאשר הגרף עצמו מחולק כאן לארבעה חלקים. בחלק התחתון אנחנו רואים את מחזורי המסחר ואת מת זרמת הכסף, במרכז אנחנו רואים את גרף המחירים, ובחלק העליון אנחנו רואים את האינדיקטור True OBOS, ראשי תיבות של Overbought Oversold, מציג מצבי קיצון, כאשר הוא נמצא בחלק התחתון בין הקווים הירוקים, הוא מציג מצב קיצון של מחירות יותר, Oversold, מה שהביא בדרך כלל היפוך כלפי מעלה, כאשר הוא נמצא בחלק העליון, הוא נמצא במצב קיצון של Overbought, קניות יתר, מה שיביא בסופו של דבר להיפוך כלפי מטה. בצורה הזאת מניה נעה בין מצב של אוברסולד למצב של אוברבוט, וזה למעשה גם המצב הטבעי של המניה בדרך צפונה או בדרך דרומה. אנחנו יכולים להבחין גם בקווים אנכיים בכל גרף וגרף. הקווים האנכיים האלה הם למעשה חלק מכלי ה-CTP, כאשר הכלי הזה מציין מבחינתו מתי המגמה היא מגמה עולה, מתי המגמה היא מגמה יורדת, או במילים אחרות, מתי לונג, מתי שורט. אפשר לראות שבגרף החודשי הוא כרגע במצב של שורט, בגרף השבועי גם כן במצב של שורט, ואילו בגרף היומי הוא עבר למצב של לונג. זהו הטווח הקצר ביותר, לכן הוא גם המקדים את כולם. אם אני מתמקד על הגרף עצמו, אני רואה שיש לנו פה איזושהי סיטואציה שמדובר כרגע בחלק העולה הזה שה-CTP נתן לו בצדק מגמה עולה. החלק הזה הוא כנראה בסך הכל תיקון טכני ולא מעבר לכך. אפשר לראות שהמניה הייתה בטווח הקצר שלה במצב של אוברסולד, לכן גם היה אמור להגיע כאן ההיפוך, וכרגע כמו שאנחנו רואים היא משוחררת בכל לחץ. אותו דבר גם בשבועי וגם בחודשי, זאת אומרת אין מה שיפריע לה לעלות או לרדת מהנקודה הזאת. אם אנחנו מסתכלים על הגרף החודשי, אנחנו רואים שכל הזמן יש לנו כאן יצירה של מגמה יורדת, כאשר מפעם לפעם היא עושה איזושהי אתנחתה, זאת אומרת המניה הזאת נמצאת במגמה יורדת כבר בשנת 2013. אם אנחנו מסתכלים על השבועי, אנחנו רואים שבשבועי, בחלק של השנה וחצי האחרונות, היא נמצאת במגמה עולה. אפשר לראות כאן את נקודות השפל כפי שהן מסודרות בסדר עולה, ועוד לא נוצר לנו פה למעשה אפילו פעם אחת מצב של שפל יורד. דהיינו, אם המניה תירד מתחת לרמה של 26 דולר, אז נוכל להגיד שבגרף השבועי המגמה התהפכה למגמה יורדת. אם אנחנו נתמקד על הגרף היומי, ואני מקם פה קו אופקי, נוכל לראות עד כמה הרמה הזאת שכאן היא רמה חשובה, הייתה רמת תמיכה, נשברה עם פער מחירים. אנחנו רואים כאן כיצד היא פתחה בבוקר בפער, ובמהלך היום היא ניסתה לסגור את הפער אבל לא סגרה אותו. אנחנו רואים שביום שישי המניה מגיעה עד הרמה הזאת, קרוב מאוד ל-30 דולר למניה, ובסופו של דבר היא השיגה 30 דולר, כמו שאנחנו רואים, הגבוה היה 30 דולר ו-10 סנט, והיא חזרה מתחת הקו. זאת אומרת, הרמה הזאת הוכחה כרגע כרמת התנגדות, לכן האזור הזה כאן, כהשתלבות במגמה יורדת, מחיר הטעות בו יהיה הנמוך ביותר. בואו נסתכל על מניה נוספת. על המסך אנחנו רואים את H&R בלוק, סימול HRB. רואים שהמניה הזאת היא מאוד מאוד עוצמתית, רואים פה את גל העליות החזק הרלי שהיא פיתחה פה במהלך החודשיים האחרונים. אפשר לראות את מחזורי המסחר הגדולים בעת העלייה, ובנוסף אפשר לראות שהמניה נמצאת כעת במה שנקרא Overbought Extreme. היא עולה מעל קו מספר 2 האדום, ובכך למעשה היא מציגה מצב שבו המניה צריכה לעצור, להתנחתה, להתרעננות, ורק לאחר כך להמשך צפונה. אם אני אתקדם לחלק האחרון, אנחנו רואים כאן את פער המחירים שנפתח, אנחנו רואים איך המניה ממשיכה לעלות כלפי מעלה, עד אשר ביומיים האחרונים היא כבר מגיעה למצב של Overbought Extreme. כך שאני מניח שהיום או מחר אנחנו נראה את המניה הזאת מתקנת כלפי מטה, כאשר רמת התמיכה החשובה שלה, הרמה העליונה של פער המחירים הפתוח, האזור של 28.5 דולר. מחר בערב אני גם אציג עוד מניות כאלה שנמצאות בקיצון עם האסטרטגיה של TOT.
זהו, עד כאן החלק השני. תודה שהצטרפתם אליי, ואנחנו נתראה מחר בערב בשעה 9 לסיישן מאוד מאוד מעניין על מטאסטוק ועל אסטרטגיית TOT. תודה ולהתראות.